שלום וערב טוב, כאן עד ישראל. ואתם עמנו בחדשות הישיבה. כעת נפתח בסדרת כתבות חדשה בנושא המורים בחדר המורים. מה קורה שם? טלטלות רציניות, מריבות, תככים ואיומים. כעת כתבנו יצא לחדר המורים לראות מה הולך שם. שלום רב, אני נמצא פה בשטח בישיבת צביה, איפה שקרה התקרית הגדולה בחדר המורים. פה בדיוק, החדר מורים, שקרתה התקרית הזאת. נו! תן לו בציציות, תן לו! איזה הדשות! מעגל! איזה הדשות! צריך לחגוג את זה! אלק. אין חלב. טוב, אין ברירות. אם אדם אכל פת לחם או חתיכת חלה, נוטל את ידיו, את רגליו, מצחצח את שיניו, קח, זרוק עליו. היי! לא, הוא לא נמצא. חזרה אליך. שלום חברים, אני ג'וני בערוץ הקניות, והיום אציג בפניכם את כל הקולקציה החדשה שלנו. תתפלאו, את כל הקולקציה למוצר הראשון, נעלי חלדלסון, מוצר אמיתי שבן אחותי מייבא מחו"ל, מזימבבואה. גם מזימבבואה אנחנו מייבאים, כמו המקורי, רק ביותר טוב ויותר זול, נראה לי. ועכשיו המוצר הבא, שעון בולקס, עשוי ממוח של יגואר ואור של ספמנון. נמכר בעיקר בארצות הבלקן שנמצאים, תתפלאו, ליד קריית גת. המוצר הבא, מעיל של אביבס, מעיל אוכותי שעשוי מבד שהכנתי באופן אישי עם התופר המעולל שהוא במקרה גם בן אחותי שקוראים לו ג'ושוע בן עמינדב. רגע, קיבלתי עדכון מהאוזניה, או רוח או קודש או בת קול, אחד מהשלושה. מה אתה אומר? מה? כל המוצרים ב7 שקל? 7 שקל! 7 שקל חברים, בואו לקנות!